96 שנים של חיים, זיכרון ותקווה. זה הסיפור שהגיע הבוקר לישיבת עמית יגל אשדוד. יום שני, ראש חודש שבט, אלינה בירנבאום, ניצולת שואה, הגיעה לישיבה, לחגוג אצלנו את האירוע המרגש. 48,693. במהלך המפגש שמעו תלמידי הישיבה את סיפורה האישי, המרגש והמטלטל. סיפור של הישרדות, תעצומות נפש והצלה בניסי ניסים בתקופה האפלה ביותר של העם היהודי. עבור רבים מהתלמידים היה זה מפגש משמעותי עם עדות חיה מההיסטוריה. קמתי והיה לי ערימה של אנשים וערימה של הבגדים שלי והגעתי לחלום. הוצאתי את הראש, שני גרמנים עמדו מתחת לחלום. כשהוצאתי את הראש, לא הרובה של אחד, היה לי כאן, ככה. לא היה אכפת לי כלום, אני רק רציתי אוויר. הוא לא ירד לי. בסיום המפגש העניקה הישיבה לאלינה מתנות לעוד הוקרה והערכה. רגע מרגש במיוחד היה, כאשר התאומים רפאל ונועם דביר העניקו לציור שציירו במיוחד. דיוקן של אלינה כפי שדמיינו אותה בגיל 15 כסמל לנעורים, לתקווה ולהמשכיות החיים. עם ישראל חי! עם ישראל חי! עם ישראל